בכל בית צריכים להיות כלים בסיסיים לתיקונים. הנה פה אנחנו רואים במקרה הזה שאחד המכסאות של אחד הסירים נשבר, עשו מפלסטיק. זה לא פלסטיק, זה מין בקליל כזו שבירה. פה אנחנו רואים את השבר שלו. כאן זה היה מונח. זה אחד החלקים שלו. ברגע שיש כלים בבית, וחלקים שאפשר להחליף בהם, הנה כמו במקרה הזה, שאני החלפתי ידית לזה, ידית למכסה, מאותו ידית כזו זהה, עם שני אומים, שני דיסקים, זה למקרה אם האחר יישבר. טוב שיהיה בבית כלים לתחזוקת הבית מצד אחד, וגם ברגים, אומים, כל מה שצריך לתחזוקת בית. מאפס לא עושים שום דבר. וכך אני מציל את המכסה הזה. הנה, יש לנו מכסה. יש לכם רעיון, וחג שמח ופורים שמח.